שלום חברים, ונשחק עוד הפעם סליטר.io. אני כבר רוצה לגמור עם הפרקים שלו ושנוכל להמשיך עם דברים אחרים. אני לא יודע למה אני עושה את זה לעצמי, אבל זה בסדר, אני מציל שאני מעלה הרבה ואני גם ממציא עוד סיבות. אני חושב לשחק כי סליטר.io זה משחק יותר פופולרי מכל המשחקים שחברת המשחקים האלה שהוציאה את סליטר.io ו-DFU. או כבר על ההתחלה. לא, אני לא רוצה. פרסומות זה מעצבן. כשאתה נמצא למשהו אז פתאום מגיע פרסומת, זה מעצבן לאללה. אם הוא אכל לנו אוכל, אז זה אומר שאני אוכל אותו. נצא לאכול אותו. תהיה לי באנר שלי בבית שלי, מה שאני הזכרתי בסרטון הקודם, שזה לפני שעה, כמה דקות יכול להיות. Shadow Army, אולי מישהו מכיר, זה אולי מישהו מכיר Shadow Army, אני ממליץ מאוד על הערוץ הזה. אני אולי מקבל זה, אולי נקרא לקבל, אבל והמבוט שלי נצא גם לארץ לא נסתכל אז וואו מה זה? טוב, זה היה להיום. אני אעשה רק של 3 דקות ויאללה ביי. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, שימו לייק, תגובה, סאב ויאללה ביי.